באמת שהולכים הרבה מאוד אחורה, וכשאני התחלתי, ככה נכנסתי תחת כנפי אור תורה, אני מלמד גם קצת בלינדנבאום, אז באמת זה היה מאוד מאוד מרגש להיכנס לתוך העולם המופלא שבנה הרב ריסקין, אז שיהיה גם כבודו, וגם הנושא מאוד מאוד קרוב לליבו, ונתחיל מזה שזה לימין משמעת רבינוביץ', שנפטר, ראש מחנה הדומים, שנפטר לפני מספר שבועות, ועמד בראש מערך בתי הדין לגיור, של גיור כהלכה, והשיעור יהיה קשור באופן הדוק, אני לא יודע אם זה כיוון שיעור עכשיו עליו, דרך לבחון את זה דרך רבי נחמן, אבל זה יהיה בהחלט קשור לאקטואליה הזאת של גיור, שכמובן הרבה מענייני גיור אנחנו לומדים ממגילת רות שנקראת אחד השבועות. אז אנחנו פשוט נלמד ביחד. תומו, סליחה שאני מפריע לך. יש לך טיפה רעשים ככה, שאתה נמצא, אני לא יודע בדיוק ממה זה, רפאל, אם אתה איתנו אולי תוכל להגיד ממה זה, אבל אולי אם לא תזוז ככה, אם זה בסדר, אז אולי נשמע. אני אשתדל. בסדר גמור. תודה. טוב, מחילה. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו פשוט נלמד תורה אחת קצרה מליקוטי מוהר"ן. אני אתן כמה הקדמות, אחר כך אני אשתף מסך לתורה שאנחנו נלמד, ואני אשתדל להשאיר את הזמן לשאלות. אני אתן ככה כמה הקדמות. אנחנו לא נוכל להקיף פה את יחסו המלא של רבי נחמן לגיור, זה נושא רחב מאוד, רבי נחמן דיבר הרבה מאוד על גרים, הרבה מאוד תורות ארוכות ויסודיות שלו. בגדול אני יכול לומר, רוב ההתייחסויות שלו לגיור זה מתוך נקודת מבט חיובית מאוד, משיחית, זה מבחינתו אחת הבשורות המשמעותיות של הגאולה, של המשיח, זה שיש גיור גדול, כלומר שגם ברחבי העולם מכירים בחשיבות של הקשר עם הקדוש ברוך הוא, עם השם יתברך. כן, יש מקום אחד שאנחנו נפתח גם, נתייחס גם למרות השונות הזאת בחז"ל, שקשים לישראל בשפה אחת, שזה לא צריך להתגיד מאוד, והוא מוצא, והוא ככה מוצא איזושהי דרך להתמודד עם זה, אבל גם זה מתוך נקודת הנחה שבאופן כללי מדובר בבשורה חיובית מאוד. ההתמקדות שלנו דווקא לא תהיה על המגייר, אלא על המגייר. אני אומר את ההצעה שלא מדבר על המגייר, אבל לפני שניכנס אני אתן עוד דמה. רבי נחמן, בהרבה מאוד מקומות, איך אני אומר את זה, התגובה הרגילה שלנו, ההתייחסות הרגילה שלנו לעולם, בהרבה מאוד מצבים זה של סיבה ותוצאה. אם פתאום אני, לא יודע, הולך, נכנס הביתה ומחליק על איזה שלולית מים, אז התגובה הראשונה, האוטומטית תהיה מי לעזר שפך המים. אני מחפש את מי שאחראי למקרה שקרה. לעומת זאת, רבי נחמן, בהרבה מאוד מצבים, הוא מנתק בין הדברים, או יותר נכון, אולי אפילו הפוך, הוא מחבר באופן כזה שהוא מסתכל על זה באופן מאוד מאוד הוליסטי. כלומר, זה לא שיש סיבה ומסובב, זה לא שיש איזה גורם שגרם ואז נגרם משהו, אלא הרבה פעמים גם אם אני עושה משהו למישהו, שנינו בעצם שותפים באיזו התחברות לאיזשהו אירוע אלוקי. ניתן איזו דוגמה קצרה. רבי נחמן, שהוא מדבר על אדם אחד צריך להבריא, הוא נותן איזה רעיון, זה עצה איך אדם נכון, שהוא יבריא, כתוב בתורה, ונתן לך רחמים ורחמך. אומר רבי נחמן, כשאדם זקוק לרחמים, אז הקדוש ברוך הוא דואג שהוא ירחם על מישהו אחר. רחמים זה גם ספירה קבלית, ספירת התפארת. ואני חושב שרבי נחמן בעצם מה שהוא אומר, זה כשאדם זקוק לרחמים, הוא צריך להתחבר למידה הזאת, צריך להיות חלק מהמרחב הזה, בשפת יש את האנרגיה הזאת של רחמים, כדי שבסוף, אם ייגע בעניין הזה של רחמים, אז הוא עצמו יהיה חלק מזה, הוא גם ניזון מזה, הוא לא ניזין את זה, אלא גם ניזון מזה. לכן גם מה שאנחנו נדבר עכשיו, רבי נחמן מדבר על המגייר, אבל זה בגלל שחשובה לנו עוד דמות המתגייר. באיזשהו מקום רבי נחמן יוצר זהות בין הדיין שמגייר אנשים, זה שבקש לנעמד אנשים להתגייר, ובין האדם שמתגייר. אז אחרי שההקדמות הללו, אנחנו נתחיל ללמוד.
אז אני חוזר ומקריא. דע שכשהקדוש ברוך הוא מסתכל בנשמה, שתוכל להחזיר בני אדם בתשובה ולעשות גרים, אזי הוא יתברך בעצמו, כביכול מבקש ורואה שיהיה מחלוקת עליו. כי אין מקבלים גרים למות המשיח, ולא בימי שלמה. משום שולחן מלאכים, כי אז אינם מתגיירים מאהבה. רק מחמת שרואים גדולת ישראל, ועיקר הגרים הוא כשמתגיירים בעת שישראל זקופים בעוני ודוחק. כמו שכתוב, מגר איתך, בעניותך וכו'. ועל כן, בהכרח שיהיה מחלוקת על מי שמחזיר בני אדם למותיו ומגייר גרים, כדי שלא יהיה לו שום שלווה. כי אז מי שמתקרב אליו הוא באמת, ואזי יכול לגייר גרים באמת, לא משום שלום ונחת חיים. רבי נחמן, קודם כל הוא מתייחס להלכה, לגמרא שמופיעה במסכת יבמות, דף כ"ה, ששם הגמרא אומרת שאין לקבל גרים בימות המשיח או בימי שלמה, כלומר, בתקופה שבה עם ישראל נמצא בגובה, נמצא על גל חיובי, אלא רק בתקופה שעם ישראל נמצא בקשיים. למה לא מקבלים גרים בתקופה שעם ישראל הוא במצב כל כך טוב? כי אנחנו מחפשים את האותנטיות של המתגייר. אנחנו רוצים להיות בטוחים שהמתגייר באמת מגיע מתוך רצון, מתוך איזה כלות, כן? כמו שאנחנו רואים על רות, הדבקות שלה, כן? ורות דבקה בה, בנעמי, ועמך עמי, ואלוהי את אלוהי, המודל הזה שאנחנו לומדים מרות, שבאמת במצב מאוד מאוד קשה, נכון? ממש, בעמיותך, כמו שאנחנו פה, כמו שמצטט רבי נחמן את הגמרא שם, כן? ניגר איתך בעמיותך, כלומר שדווקא כשאנחנו במצב של עוני, דווקא אז אני יכול באמת לזהות שהמתגייר הוא עושה את זה ממקום אותנטי, ממקום אמיתי, ולא ממקום שפשוט הוא רוצה לרכב על ההצלחה. אני יודע להבדיל מה שאני יכול למגילת אסתר, ורבים מהמאה הארצות יעדיל, כי נפל פחד, פחד מרדכי עליהם, פחד היהודים עליהם, לא זוכר. אז זו דוגמה מובהקת לגיור מתוך פחד, אבל זה לא גיור מוצלח, ומבחינה הלכתית אנחנו לא מוכנים לקבל גרים ב... מתוך המקום הזה, ולכן יש תקופות שבהן באופן עקרוני לא ניתן לקבל גרים. ואני רוצה עוד, להוסיף עוד עניין, זה לא רק לבחון את האותנטיות, אלא זה אפילו, זה משהו מהותי בעצם ההגדרה אולי של עם ישראל, כן? ונראה את הברייתא, כמו שתבמות בדף אחר, ואנחנו זין, רק את תחילת הברייתא הזאת, הברייתא הבסיסית, שממנה הם יודעים תלחות גרות, תנו רבנן, ולכן במקום מתחת, אחר כך נחזור לרבי נחמן, תנו רבנן, גר שבא להתגייר בזמן הזה, אומרים לו, מה ראית שבאת להתגייר? כי אתה יודע שישראל בזמן הזה דבויים, פחותים, פחותים ומטורפים, ואיתורים בעיל עליהם, אם אומר, יודע אני ואיני כדאי, מקבלים אותו מי. כן, כלומר, יש לזה נקודה שדווקא, זה לא, כן, זה נכון שכתוב גר שמה גר בזמן הזה, אבל זה בעצם, זה נקודה שהיא מהותית להתגיירות. כשאדם מתגייר, אז הוא לא רק, כן, יש לפעמים, אני יודע, עכשיו אני יכול לבחון מישהו, אם הוא באמת, ואני, אני יודע, מציב מבחנים לכל, בכל מיני מצבים, נכון? אנחנו מעמידים אנשים אחרים במבחנים, והמבחן הוא בעיקר כדי לוודא את, את המסירות שלו, או את הרצון שלו. אבל זה לא שהתוכן הפנימי של המבחן הוא חלק מהעניין. זה פשוט מבחן, אני יודע, עלי הסתרות עכשיו, אם אתה באמת רוב בעניין, אז לא יודע. תרות, כן, לא יודע, ניבושים לצבא, זה לא בהכרח בודק בדיוק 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 את המקצועיות, כן, אלא מה, זה בודק כמה אתה מסור לדבר, אם אתה עכשיו סוחר איזה אלונקה לאורך כמה קילומטרים, סימן שאתה באמת באמת רוצה את העם, אתה מצליח ואתה פה, סימן שאתה באמת רוצה את זה, האם, הרי אותו יום ציירות, כן, שומכים ליחידות שהן שונות, והעבודה שלהן שונה לגמרי, ועדיין, העיקר זה לבדוק אם אתה, את מסירות הנפש שלך. פה אני חושב שזה יותר מזה, זה לא רק כדי לבדוק על כמה יותר איתי, אלא זה חלק מהגדרת, זה חלק מהגדרת הגיור, או הגיור הוא בעצם מקרה מבחן, מהגדרת היהדות. זאת אומרת, חלק מהגדרה של הדת הזאת, הדת היהודית, הדת הישראלית, זה שיש מחלוקת, זה שיש קושי. אנחנו פועלים גם, שאנחנו פועלים הרבה, מתוך קושי. ופה צריך לפתוח לינק לעוד נושא שגם הוא רחב מאוד מאוד מאוד, אולי אפילו יותר מגיעור, לרבי נחמן, וזה המחלוקת.
ככה נדבר הרבה על המחלוקת, וגם פה אנחנו רק ככה נציין כמה נקודות קטנות, רק בשביל ליצור את השפה המשותפת. מצד אחד רבי נחמן אומר שהמחלוקת היא דבר מאוד מאוד חיובי. רבי נחמן אומר, מי אנחנו עומדים את זה? מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא כדי לברוא את העולם, יצר חלוקה. הרי בהתחלה לפי התיאור הקבלי, כל המרחב היה מלא באינסופיות האלוקית. ובשביל ליצור את העולם, הקדוש ברוך הוא היה צריך כביכול ככה בהתיאור של הקבלי על פי האריזל, כביכול סילק את עצמו לצדדים ויצר מה שנקרא חלל פנוי. ובתוך החלל הפנוי, הוא יכל לברור את העולם שיש בו מימד של נפרדות מהאלוקות. אם אני לגמרי בטל האלוקות, אז אני לא חי. אחד התנאים שלי לחיות לזה שאני שומע, שאני יושב בבית שלי ומדבר, וכל אחד פה יושב בביתו ומאזין, שאנחנו נפרדים אחד מהשני, זה זה שיש איזשהו מימד של נפרדות מהאלוקות. זה החלל הפנות שעליו, שעליו מדבר האריזה, ורבי נחמן מספח בתורה מאוד חשובה, תורה חמש נפש. ושם בעצם אומר רבי נחמן, בשביל לברוא את העולם, הוא לא שהוא חתם מחלוקת, ומה שהוא עשה חלוקה די, נכון? גם בפשט, גם כשאתה עשיתי בחלוקה, הוא חילק בין מים למים, ואז באמצע יש את המים שמעל הרקיע, לא שמתחת הרקיע, ואז נראתה היבשה מתוך המים עליו. אז בעצם אומר רבי נחמן, כאשר יש מחלוקת בעולם, יש הזדמנות לברוא משהו חדש. נוצר איזשהו חלל פנוי, מישהו אחד מושך ימינה, מישהו אחר מושך שמאלה, ובאמת נוצר איזה מרחב. המרחב הזה מאפשר לנו, איזה חלל פנוי, כן, לברוא יצירה חדשה. אז זה כוחה של המחלוקת. ממש רבי נחמן אומר, מי שמשתתף במחלוקת, כמובן שמשם שמיים, אז הוא שותף לבריאת העולם. מצד שני, אומר רבי נחמן, בכמה מקומות, ומדובר גם על חוויה אישית שלו, כי רבי נחמן זכה, או לא זכה מהרבה מאוד מחלוקות, ממש אפילו חלקה ממש רדיפות קשות של רבותיו ואת החסידים שלו, והוא בהחלט מדבר בכמה מקומות על זה שהמחלוקת היא קשה מאוד, ושמחלוקת יכולה אפילו במקרה קצה לגרום למוות של תלמידי חכמים, למוות של צדיקים, למוות של צדיקי הדור, בטרם עת. כן, כי זה חושף אותם, ואז זה בעצם מביא לסגירת חכמים. הם לא יכולים לשרוד בעולם הזה. ויש פה נקודה בהחלט מאוד מאוד קשה. אז גם לגבי המחלוקת, רבי נחמן יש פה איזה מתח בין הנקודה המאוד מאוד חיובית שרבי נחמן מתאר בה בדרכת המחלוקת, סליחה, לבין הסכנה הגדולה שעומדת במחלוקת. אבל כמו שאמרתי, רבי נחמן לא רק רואה בזה שני בני אדם שחולקים אחד על השני, אלא הוא רואה בזה אירוע אלוקי. ושני בני אדם חולקים אחד על השני, אז גם הקדוש ברוך הוא כזה, אבל הקדוש ברוך הוא הוריד לפה איזושהי מחלוקת שעכשיו היא מתורגמת לשני בני אדם או לכמה או ליותר שחולקים אחד על השני. וכיוון שכך, המחלוקת היא בעצם גם איזושהי נקודת מפגש שלי מול אלוהים. זה נקודה שאני, בעצם יש פה איזו הזדמנות לפגוש את הקדוש ברוך הוא במקום שיש מחלוקת. ולכן אומר רבי נחמן, כשיש מחלוקת, זה לא שהוא אומר בכוונה תחפש איך לחלוק על מישהו. אבל כיוון שהעולם בנוי באופן הזה שיש מחלוקות, אז אם יש עליי איזושהי מחלוקת, זה גם הזדמנות. זה גם קשה, זה גם לא נעים, זה גם מצער, זה גם אפילו מסוכן, אבל זה גם יש פה הזדמנות לפגוש את השבוע במקום חדש. אז לא לברוח מזה, אלא אפילו במקום להיכנס פנימה. וכיוון שכך, אומר רבי נחמן, גם בתקופה שעל ישראל, אמרנו, נמצא על הגל, נמצא על הגובה, בכל זאת יש אפשרות לגייר. איך אפשר לגייר? על ידי זה שתהיה מחלוקת על הדיור. עכשיו, כמובן שהמתגייר עצמו הוא אדם, כן, שמגיע מבחוץ, הוא לא מראש חלק מהסיפור, למרות שהיום אנחנו מדברים הרבה מתגיירים שהם קודם כל מבפנים, כן, עלו מכוח התשבות וסיפורים כאלה, עדיין המחלוקת באופן טבעי יותר תקפות על המגייר. ולכן, אומר רבי נחמן, כאשר יש תקופה טובה בעולם, כאשר עם ישראל נמצא במציאות טובה, הדרך לוודא שהגיור יעבור ממקום אמיתי, ממקום עמוק, זה תהיה מחלוקת על המגייר. ואמרנו בהתחלה שאנחנו מדברים מצבים מזהה בין סיבה ומסורה. כלומר, אנחנו אומרים, המגייר זה מישהו אחד, והמגייר זה מישהו אחר, אבל אנחנו לא, שניהם חלק מאותו סיפור. אם יש מחלוקת על המגייר, אז גם המתגייר בתוך תהליך הגיור שהוא
עובר, הוא חלק מהמחלוקת הזאת. הוא מתגייר מתוך נקודה של מחלוקת. מה עושה המחלוקת? כמו שאתה אמרתי, אמרתי כותרת, והזדמנו לפגוש חושבוך, אבל מה זה אומר, או באיזה מובן? המחלוקת, כמו שרבי נחמן מתאר פה, היא בודקת אותנטית. והרבה פעמים אני צריך לבדוק את זה. כן? המחלוקת היא מכוונת אותי, היא מדייקת אותי, היא מכריחה אותי כל הזמן לבדוק את עצמי. אני לא יכול לפעול מכוח אנרגיה. יש משהו שרבי נחמן, ממש אני חושב, מתאר חיוב גדול מאוד, זה אנרגיה. לעולם, לעולם לא לפעול מכוח אנרגיה. תמיד לבדוק את זה, תמיד לשאול את השאלות מחדש, ותמיד לשאול שאלות חדשות. גם את אותם שאלות שכבר שאלתי לשאול אותם מחדש, ולבדוק שאני באמת יכול להשיב עליהם כמו שעשיתי קודם פה, תשובות טובות יותר, וגם לשאול שאלות חדשות. אז כשמישהו אחר חולק עליי, אגב, הרבה פעמים יכול להיות שבאמת הוא עושה את זה במקום לא אותנטי, לא אמיתי, אבל כמו שאמרנו, הרבה פעמים הוא רק שליח. הוא רק איזה עדות לאיזשהו אירוע אלוקי. אז לשבוח הוא זה ודאי במקום אמיתי. כן? דוגמה לדבר הזה אולי, נושא שיש, מי שמכיר, בתוך השנים, אז מה שרבי נחמן גם מדבר על מניעות. שכאשר אדם רוצה, מנסה להתקדם בעבודת השם, ופתאום יש איזושהי חסימה, אז אומר רבי נחמן, ברוב המקרים, זה בעצם שבוח הוא רוצה שאני אתגבר על זה. כשאני מתגבר על זה, אז זה הופך להיות יותר שלי, זה הופך להיות יותר אמיתי. לפעמים אני רוצה משהו, הדבר שאני רוצה הוא אמיתי, אבל הרצון שלי לא מפתיד. אז הקדוש ברוך הוא שולח לי איזושהי שיעוקים כדי שאני אתאמץ יותר, וכשאני אתאמץ יותר, אז נוצרת איזושהי התאמה, איזשהו איזון בין הדבר הכל חשוב שרציתי בעבודת השם, אתה יודע, להשתפר בתפילה, להשתפר בלימוד תורה, להשתפר במערכות היחסים שלי, עם המשפחה שלי, עם הסביבה שלי, יש שם טוב הרבה מאוד דוגמאות, בסוגריים, אולי זה יעצבן בו כמה אנשים, אני יכול לעשות אותו הדבר הכי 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 חשוב, זה לנסוע אל הצדיק. בסדר? אז בפרט בדבר שממש הכי חשוב גם לעבודת השם כגון למצוא על הצדיק, אז הקדוש ברוך הוא מזמן לו מניעות. למה? לפעמים אני רוצה את זה, והדבר באמת חשוב, אני לא רוצה את זה מספיק. הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא רוצה שתגיע חלק. אם אתה תגיע חלק, אז לא תהיה התאמה, כן, אתה, זה לא יהיה מספיק אמיתי בשבילך. כדי שאתה תתגרפי, כדי שאתה באמת, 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 תצליח להפיק מאותה פעולה של עבודת השם, את מה שנכון להפיק מזה, אתה צריך לרצות יותר. איך אני אגרור לך לרצות יותר? אני שולח לך מליאה. פעם חבר שלי הגיע לאומן, והוא שמע איזה חסיד בקלב, הוא אומר חבר שלו, בוא נאחי, הגעתי לפה מה זה חלק, נראה לי רבנו לא רוצה שאני מגיע. כאילו, אם אתה מגיע חלק, אז חסר משהו. חסר משהו, בפעמים זה כבר נהיה מופרח, כמובן. אבל יש לזה באמת איזושהי נקודה עמוקה, שאם צריך באמת לרצות את זה, אני לא יכול, לא יודע, לבוא יום אחד, לא יודע, מישהו מגיע לגיל הנישואים, תגיד, אתה רוצה להתחתן? בסדר, נראה. מי שהתחתן ככה, נכון? צריך באמת לרצות את זה, צריך ללכת על זה, צריך, ואז באמת, לפעמים כשמישהו לא מספיק אותו, זה לשמור הוא לא עולה, מישהו לא יכול להיות שהוא ירצה את זה. סיפור אחר מאומן, וזה מחזיר אותנו לנושא של המחלוקת, חבר שני, חבר טוב שהוא תלמיד של מורי מרבי, הרבי לחלפון, חבר לברכה. חבר שם את זה, לא יודע, לא יודע, כי בעצם נכון, כדי להפיץ לאומן. והחבר שני של תלמיד של אומן, שרוב חייו ככה דיבר בנחרצות נגד הצפה לאומן, נגד לעזור את ארץ ישראל, בכל שנה, אז הוא גם נכנס, הוא גם לא תתרש לך, אתה נמצא לו, אתה עוזב את המשפחה, אתה עוזב את ארץ ישראל, בשביל הדבר הזה, רבי נחמן לא רצה את זה, וזה, וזה, וכדי שהוא ככה נכנס בו חזק מאוד, ברסלבר הזה מחייך חיוך גדול, ואומר, ביזיונות, תן, תן עוד. והחבר שלי ככה סיפר לי את זה, אומר, אין, אני ניסח אותי, מה היה, מה היה, זה נתראה לי גם את כל היכולת שלי, כן, כל ספרי כלל יותר, אז הוא רק מבסוד יותר. זה סיפור יפה, אבל אני חושב שהוא פספס בגדול, הברסלבר, פספס בגדול. כי אם אני מרוצה מהמחלוקת, אם אני מרוצה מזה שחולקים עליי, אז אני יודע איך להשתת את זה שאני מעלי. הוא עשה בעצם איזשהו תרגיל פסיכולוגי מתוחכם כדי לנטרל את הביקורת. ואז אין עליי ביקורת, אני לא צריך לדעת אותי, אני לא צריך לכוון בצלי. אבל רבי נחמן באמת, באמת, במקום עמוק, מודע לקושי של המחלוקת.
ויש כאן פרדוקס, זה לא היה הפרדוקס היחיד בליקוטי מוהר"ן, אצל רבי נחמן, שמצד אחד מחלוקת היא מאוד חיובית, מצד שני היא רלוונטית רק אם היא קשה, רק אם היא מאתגרת. ברגע שאני אומר, לא, מחלוקת זה טוב, יאללה, תחלקו עליי, אז זה כבר מאבד את כל ההשקט. ההשקט הוא קיים דווקא כאשר יש קושי. ומי שעדיין לא הבין את הרפרנס, אז באמת בתי הדין לגיור ונמצאים במחלוקת קשה. זה הרב רבינוביץ' והרב ריסקין, הרב רבינוביץ' זרום לברכה, ואז נתקן בין החיים לחיים, והרב ריסקין שהזכיר לאופנים משלמים לבריאות, והרבה מאוד רבנים מרשת אור תורה שותפים גם הם לבתי הדין של גיור כהלכה. ובאמת, חווים הרבה מאוד מחלקות, וחווים הרבה מאוד ביזיונות, וככה יש הרבה מאוד קושי סביב הדבר הזה. ואני חושב שמה שרבי נחמן מעלה אפשרות פה, שתכלס, זה אומר שהמצב טוב. זה אומר שאנחנו, לא יודע, כל אחד יחליט לגמות המשיח על ימי שלמה, אבל אם המחלוקת הקיימת היום, אם גרים באים כאשר עם ישראל על הגובה, ואז הדרך היחידה ליצור את האותנטיות, לכוון, לדייק, לבדוק באמת את המקום האמיתי של זה, ודרך מחלוקת על המגייר, סימן, אומר רבי נחמן, סימן שאנחנו בימות המשיח. עכשיו פה יש עוד פרדוקס, הנה כבר דיברנו על עוד פרדוקס. כי אמרנו שאצל רבי נחמן גיור המוני זה סימן לימות המשיח. אבל לימות המשיח זה זמן שבו לא מקיימים גרים. נכון? לכן בעצם מה שרבי נחמן אומר פה, כמו שאמרתי בהתחלה, שזה חייב להיות כך. כי אם גיור, אם כאשר רבים באים להתגייר, זה בצורה של לימות המשיח, אבל לימות המשיח לא מקיימים גרים, אלא לפי השיטה הזאת, לפי הדרך הזאת, שהקדוש ברוך הוא שולח מחלוקת על המגייר. כן? אז זה הדרך היחידה לפתור את הפלונטר, שמצד אחד אנחנו לימות המשיח, ומצד שני אי אפשר לקבל גרים. יש דרך, מחלוקת, וזה שוב מעיד עד כמה המחלוקת מצד רבי נחמן היא נקודה בסיסית בעבודת השם. היא ממש אחד המגדירים הכי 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 פנימיים, הכי עמוקים של עבודת השם הישראלית. ואני ממשיך לקרוא ככה רק את הסוף, רק גם את הדרשה שלו על הפסוקים, וזהו, ויש על יעקב בארץ ממורי אביו. היית במדרש מגורי אביו שהיה מגייר גרים כמו אבותיו, כמו מגיורי אביו. כן, המדרש אמר גיורי אביו, אומרים שאברהם גייר, כלומר לכם נכון שאתה בכלל, יצחק חופר את הבורות שחפר אברהם, אומר המדרש שהוא בעצם גייר כמו אביו, והנה יעקב גם הולך לדרכי אביו, בארץ מגורי אביו, מגיורי אביו. זה שאמרו רבותינו ז"ל, וישב יעקב, ביקש יעקב לשב בשבתה, מיד קפץ עליו רוגזו של יוסף. היינו, מחמת שיעקב היה מגייר גרים, מבחינת מגורי אביו, על ידי זה לא היה יכול לשב בשלווה, כדי שיהיו הגרים באמת, בשביל לבדוק את האותנטיות שלהם. ואם יהיה לו שלווה, לא יוכל לעשות גרים, כי אין מקבלים גרים למות המשיח כלל. ולכן כל הקושי הזה, שיעקב לא מצליח לשבת בשלווה, נבע דווקא מתוך הנקודה הזאת, כדי שתהיה באמת אפשרות אמיתית, לקבל גרים. לכן קפץ על הרוגזו של יוסף, שוב, תמיד לבדוק אותו, תמיד לבחון את האותנטיות שלנו. יש זמן לשאלות, אם רוצים. כן, יש לנו עוד דקה לשאלות, תודה רבה רב שלמה. אם מישהו רוצה לשאול, שירים יד ואני אתן לו, אני אפתח לו את המיקרופון. אפשר גם בצ'אט, תכתוב. אפשר גם לכתוב, אפשר גם להרים את היד, מה שנוח, מי שנמצא כאן. אין שאלות. אוקיי, אז הרב שלמה, הכל היה מובן. תודה רבה. וברור. שיהיה חג שמח, ושנזכה באמת ללכת בשיפולי אימותיהם, שגם של הרב אבינוביץ, וכל מיני דבר של הרב ריסקין, לבדל לחיים ארוכים, בכל דרכיהם, וגם בנושא הזה. אמן ואמן, תודה רבה לך על הדיבור על הדמויות החשובות והענקיות האלה באמת, ועל הקישור לרב נחמן ולגיור, הכל דברים חשובים שאור תורה עוסקים בהם.